סעדיה ניגש לחלק הראשון של המצוות השכליות, וכמו שאמרנו פה עולה שאלה של היחסים בין דת למוסר, וכדרכנו בקורס אנחנו מדי פעם גם מתעכבים על שאלות מושגיות רחבות, ואני רוצה להגיד כמה דברים על זה. סעדיה אומר, וכאן הזיקה העמוקה שלו למסורת הפילוסופית, איך שהוא הכיר אותה, שיש בכוח התבונה לייצר חובות מוסריות שאינם נגזרות מההתגלות. זה דבר מאוד מאוד חשוב בתולדות הדת. זאת אמירה מאוד חשובה בתולדות הדת. כי ישנן מסורות דתיות שאומרות את הדבר הבא. המקור היחיד לאיזושהי חובה של האדם בעולמו היא ההתגלות. הדעת, השכל, כן? לא מסוגל לייצר חובות. צריך אל, כל יכול, כל יודע, ריבון, שאו מגלה לנו מהם חובתנו, או בצורה הרבה אולי יותר עמוקה, לא רק שהוא מגלה מהם החובות האלה, כי הן לא קיימות, אלא הוא מצווה עליהם, הוא מכונן אותם מכוח ציוויו. יש עמדות דתיות ששוללות את האפשרות של חובה מוסרית בלתי תלויה בהתגלות. ההתגלות בעצם יש לה מונופול על המרחב הנורמטיבי. אגב, גם הוגים מאוחרים, דוסטויבסקי באיזשהו מקום, אם אין אלוהים הכל היה מותר. המסורת ההגותית הזאת אומרת בעצם, ההתגלות היא מקור כל החובות כולן. לא רק זה, אפשר להגיד ככה, להיות נאמן להתגלות, זה להכיר ולקבל על עצמך שלהתגלות יש מונופול על כל החובות כולן. כאמור, סעדיה, כשהוא טוען את הטענה הזאת, שיש מצוות שכליות, דוחה את העמדה הזאת ביחס למוסר. ולא רק שהוא דוחה אותה, הוא טוען שכשההתגלות עצמה מצווה על חובות מוסריות, היא מצווה עליהן בגלל שהן חובות מוסריות. כן? יש דיאלוג אפלטוני מאוד מפורסם, שבו אפלטון שואל את השאלה הבאה. האם אלוהים מצווה על הטוב בגלל שהוא טוב? דהיינו, יש לנו טוב שהוא בלתי תלוי במצוות האל, ובגלל זה האל מצווה עליו, או שהטוב הוא טוב בגלל שהאל ציווה עליו. דהיינו, אין לנו מושג טוב בלתי תלוי בציווי האל, והוא נהיה טוב בגלל שאלוהים ציווה עליו. מה היחס בעצם בין התגלות למוסר? וכשסעדיה אומר שישנם מצוות שכליות, דהיינו, ישנם חובות שכליות, הוא אומר שני דברים מאוד חשובים בתולדות הדת. הוא אומר, א', שיש בכוחה של התבונה האנושית לייצר חובות מוסריות מוחלטות, ולא רק זה, אלא שההתגלות מצווה עליהם בגלל שהן חובות מוסריות. אני אביא דוגמה לתפיסה הזאת מהקשר אחר. כמו שאנחנו יודעים בסיפור המקראי, בדור המבול מגיע אחרי בריאת העולם, עוברים כמה דורות, ומגיע דור שממלא את הארץ חמאס, דור מושחת, שאלוהים מחליט להחריב את העולם בגלל השחיתות שלו, והוא משאיר את נוח בתור משפחה אחת, נוח אוסף את כל החיות, זוגות החיות אל התיבה, וממי נוח בעצם צומחת האנושות החדשה, והאל מחריב את האנושות בגלל החמאס. שואלים פרשנים לא מעטים, הרי בשלב הזה של תולדות האנושות ושל תולדות היחס בין האל לאנושות, עדיין לא היו מצוות. המצווה הראשונה שהאל מצווה את האדם, שאחר כך בהלכה תתפתח למסגרת של המצוות האוניברסליות, היא מצווה שניתנת לנוח אחרי שהוא יוצא מהתיבה, ואלוהים אומר לו, שופך דם האדם באדם, דמו יישפך. כן? הוא מזהיר על הרצח. זאת מצווה שהייתה אחרי המבול. אם כך, אם כל החובות המוסריות האנושיות תלויים בהתגלות,
איך אלוהים יכול להניש את היקום לפני שהוא ציווה עליו משהו? לכן אומרים פרשנים, אני עכשיו מצטט פרשן, אחד מפרשני המקרא החשובים שעוד נדבר עליו בקורס, הרמב"ן, רבי משה בן נחמן. אומר הרמב"ן, איך האל מצווה, מעניש את דור המבול על החמאס? בגלל, אומר הרמב"ן, שהחמאס היא מצווה, האיסור על הגזל הוא מצווה מושכלת, היא נגזרת מן התמונה, שאין צריך לנביא להזהיר עליה. אנחנו יודעים עליה גם בלי אזהרה. דהיינו, יש תחום שבמסורת הזאת של רס"ג, שיש לה הדים מאוד עמוקים בתולדות המחשבה היהודית, היהדות כמסורת התגלותית מכירה ביכולת של התבונה לייצר נורמות מחייבות שאינן תלויות בהתגלות. לא רק זה, כמו שאנחנו הדגשנו, ההתגלות עצמה מצווה עליהם בגלל שהנורמות האלה מחייבות מבחינת תבונית. אני רוצה להדגיש עוד משהו שאנחנו רואים ברס"ג עצמו. לא זאת בלבד שקיימת מערכת תבונית מחייבת בלתי תלויה בהתגלות. המערכת הזאת עצמה משמשת כמכשיר לפירוש ההתגלות. אני אסביר. נניח שיש לנו פסוק בתורה שאומר עין תחת עין. כן? פסוק מאוד מוכר, מצוטט מאוד. עין תחת עין. אדם שהוציא או עקר את עינו של האחר, עונשו יהיה זה שמוציאים או קרים את עינו. החכמים אגב פרשו את הביטוי המילולי הזה עין תחת עין כממון. דהיינו אדם שהוציא את עין חברו צריך לשלם לו, לפצות אותו בדמי אותה עין עם כל החיובי החובל בחברו שקיימים בהלכה. הוא צריך לפצות אותו על ימי העבודה שהוא הפסיד, על תהליך הריפוי ודברים אחרים, על הצער, הכאב. ואנחנו רואים שההלכה מפרשת שלא כפשוטה את המקרא, והיא מפרשת על בסיס של טענה מוסרית. יש לנו לכאורה, אתה אומר, רגע, אם מוציאים, אם אתה מוציא את עינו של אדם אחרי שהוא עקר את עינו של האחר, יש פה פעולת נקם, אבל היא לא מפצה. מערכת הענישה עוברת, הייתי אומר פה, מנקם לפיצויים. יש פה איזו תודעה מוסרית. דיינו, המוסר הזה שהוא בלתי תלוי בהתגלות, הוא גם מכשיר לפירושה של ההתגלות. אגב, וכך מגן סעדיה גאון על החכמים כשהם מפרשים, אולי שלא כפשוטו של המקרא, את עין תחת עין כממון. דיינו, לתחום המרכזי האוטונומי הזה, המוסרי, יש גם השלכות פרשניות. אתה אמור לפרש את התורה כך שהיא תצא, כך שהיא תתפרש באופן המוסרי המוצלח ביותר. זאת חובתך אם אתה מכיר בתחום המוסרי האוטונומי. כך שלעמדת רס"ג או לקטגוריה הזאת של מצוות מושכלות, יש השלכה כבירה על שאלת היחס שבין התגלות למוסר בכללה, או מעמדו של המוסר מנקודת מבט דתית, וגם על האופן שבו מתפרש הטקסט ההתגלותי. זה דבר שאני רוצה להדגיש, בגלל שהנה יש פה הוגה מרכזי בתולדות המחשבה היהודית, שאגב מייצג מהלך שלם בתולדות המחשבה היהודית, שמכיר בתודעה מוסרית אנושית בלתי תלויה, שממנה נגזרת ההתגלות, ושלאורה יש לפרש את ההתגלות. כאמור, סעדיה גאון צריך להתמודד עם הבעיה הבאה, בהתמודדות מאוד סבוכה ועדינה. אם אכן הדעת יכולה לחייב באופן נורמטיבי, למה אנחנו צריכים את המצווה הזאת שנקראת לא תרצח, לא תגנוב, אנחנו הרי כבר יודעים אותה. וכאן לסעדיה גאון יש מהלך מאוד מעניין. הוא אומר את הדבר הבא. התבונה יכולה בעצם לגזור את העקרונות האלה. היא יכולה לאסור על הגניבה, אבל היא לא יכולה להגדיר מהו קניין. יש הגדרות פורמליות, לדוגמה, אתה שואל את עצמך את השאלה הבאה. חפץ שנמצא בבעלותו של מישהו אסור לגנוב אותו. זה האיסור של הגניבה, בעלות. איך אדם קונה בעלות? ממתי בשעת הקניין החפץ נהיה שלו?
האם כשהוא שילם את הכסף, האם האובייקט שהוא קנה הגיע אליו. אתה קונה נניח מצלמה בחנות. אתה משלם את הכסף. המוכר עדיין לא נתן לך את המצלמה. קנית מצלמה מאוד מסוימת. פתאום עיקה ברק את המצלמה הזאת. כן? פתאום המצלמה הזאת נפלה. אתה שואל, רגע, רגע, מי פה הפסיד? האם הקונה הפסיד, כי הרי כבר המצלמה עברה לרשותו, או המצלמה היא עדיין נמצאת אצל הבעלים, עד שהקונה, בהגדרה הלכתית, לא ימשוך אותה, לא משך אותה פיזית בידיו אליו. כל ההגדרות האלה של מתי מתחילה בעלות, הן הגדרות שהתבונה לא יכולה להגדיר, או אפשר להגיד במונחים של פילוסופיה של המשפט העכשווית, הן קונבנציות. למה אנחנו מתכוונים בקונבנציות? קונבנציה היא מסוג ההוראה שצריכה להיות פרוצדורה קבועה לאיך משיגים משהו, אבל הפרוצדורה עצמה היא לא דווקא פרוצדורה תבונית בצורה מוחלטת. היינו יכולים לתאר משהו אחר. ניקח לדוגמה את חוקי התעבורה. אנשים צריכים להחליט האם הם נוסעים בצד ימין או בצד שמאל. זה יהיה מאוד גרוע, כן? אם לא תהיה בינינו הסכמה על איך נוסעים. אבל אנחנו יודעים שעצם ההכרעה בין השמאל לימין היא הכרעה שרירותית. מה שחשוב לנו זה שתהיה איזושהי הכרעה, לא התוכן המסוים של ההכרעה. לתחום הזה אנחנו קוראים קונבנציות. אומר רס"ג את הטענה הבאה. הוא אומר ככה, בכוחה של התבונה, להכריע על איסור הגניבה. זה נכון. אבל אנחנו צריכים ציווי, דהיינו מקור פוזיטיבי של הוראות, שייתן לנו הגדרות של בעלות. בשביל זה צריך התגלות. וזה מאוד מעניין אגב, כי מי שקורא את התורה כטקסט, רואה שאין בה בדיוק בתורה שבכתב, אין את הגדרת גדרי הבעלות. זה כבר עבודה שעושה התלמוד והמשנה, שישאל איך מטלטלים נקנים, איך קרקע נקנית, בכסף, בשטר, בחזקה, במשיכה, כל דרכי הקניין למשל, מסועפים מאוד. והתורה עצמה אומרת לא תגנוב. ההתגלות לפי רס"ג היא בעיקר, בהקשר המוסרי, היא בעיקר כל התכנים של התורה שבעל פה, ובאמת רס"ג, כמו שאנחנו יודעים, בעיקר במאבק שלו נגד הקראים, טען שהתורה שבעל פה גם היא עצמה התגלות שניתנה, האדם לא מייצר אותה מכוח שכלו בלבד. כך שכשואלים את השאלה, מהו ובאיזה הקשר יש צורך בהתגלות, ההתגלות עצמה היא בעצם ממלאת את כל ההקשרים הקונבנציונליים הפורמליים, שעקרונות המוסר מכוח התבונה לא יכולים לגזור אותם. צריכים קונבנציה. כן? אתה יכול להגיד למשל, שלפי רס"ג, ניאוף היא מצווה שכלית, היא חובה, האיסור על, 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 על לא תנאף הוא חובה שכלית, ואצל רס"ג, כי אדם לא ידע מי אביו, וזה מאוד חשוב שהוא ידע מי אביו, כי הוא חייב לאביו כיבוד והכרת הטוב. עדיין אתה צריך לשאול את עצמך שאלה נוספת, ממתי נוצרת משפחה? ממתי נוצר הקשר הזה שנקרא משפחה? בשביל זה אתה צריך את החוק, כן? מהם הפרוצדורות שבהם זוג הופך לזוג נשוי? כך שחלים עליו עכשיו כל מיני איסורים. זו דוגמה נוספת. אתה יכול למשל, ניקח דוגמה אחרת, שאומר, יש לנו איסור על רצח. זה נראה לנו איסור, אולי האיסור מבחינה האינטואיציות המוסריות שלנו. עדיין אתה שואל, מתי נפסקים חיים? יכול להיות שפה אין לנו תשובה מוסרית חד משמעית. האם הפסקת פעילות מוחית היא הפסקת החיים? האם אדם שנמצא במצב של קומה, שממנה כנראה הוא לא יוכל להתאושש, הוא חי או מת? האם באיזה שלב של התפתחות העובר מתחיל איסור, אם בכלל, של רצח או הרג? כך שגם אפילו בתחום שאנחנו קוראים התחום של החובות המוסריות, יש לנו
שאלות לכאורה שהתבונה לא יכולה להכריע בהן באופן מוחלט, וצריך רמה מסוימת של הכרעה לשם הכרעה, כדי שנוכל לפעול בצורה אחידה באותו תחום, כאן מגיעה ההתגלות. כשאנחנו מגיעים לתחום השני של המצוות, וכאן באמת רס"ג יצר מבנה מאוד מעניין של היחס בין התגלות לתבונה, כשאנחנו מגיעים לשאלה השנייה, באמת שאלה לכאורה הרבה יותר מורכבת, של אותן מצוות שהן מצוות שמעיות, דהיינו אותן מצוות שאין להן פשר מוסרי, שהדעת לא הייתה מחוקקת אותם מעצמה ללא ההתגלות, כן? שעטנז, כלאיים, כן? אסור לזרוע כלאיים, כל, לא מעט מייסורי האכילה. אומר לנו רס"ג טענה מאוד מעניינת. הוא אומר, יש סיבה תבונית לקיים מצוות שאינן תבוניות. למה? כי בכך האדם מביע את כפיפותו ואת הכרת התודה שלו לאל. צריך להבין, האל של סעדיה גאון, שהוא אחד, שהוא נשגב, אנחנו לא יכולים להטיב איתו, להחזיר לו במובן הזה. הוא לא צריך את מתנותינו. אבל יש לנו חובה, חובה מוסרית, של להכיר טובה, להכיר תודה לאל. אגב, אני רוצה להגיד, מבחינת יחסי דת ומוסר, עצם החובה שלנו לציית להתגלות היא חובה פרה-התגלותית. היא עצמה נגזרת מוסרית. לכן ההתגלות, אגב, לא יכולה לכונן את המוסר. זו נקודה פילוסופית מאוד חשובה. אתה שואל את עצמך, נניח שאתה אומר, אין חובות מוסריות מחוץ להתגלות. אוקיי. ההתגלות מחייבת. עכשיו אתה שואל, אלוהים ציווה, תשאל למה? וכשתתחיל להסביר למה, אתה בעצם תשתית את החובה לציית להתגלות על בסיס של טענות רציונליות מוסריות. לדוגמה, אתה תגיד כי הוא כל יכול, כי הוא כל יודע. דהיינו, זה רציונלי לשמוע למישהו שהוא כל יכול, כל יודע. או בסיפור של רס"ג, ופה אנחנו נכנסים לטענה שלו, בסיפור של רס"ג יש לך סיבות כנברא, כמישהו שאמור להכיר טובה, להביע את כפיפותך לאל, להביע את הכרת הטובה אליו, בזה שאתה מקיים דברים שאין להם טעם רק בגלל שהוא ציווה. דהיינו, ישנו תחום רחב של מצוות, שהמובן שלהם זה שהן אינן מובנות, שלא צריך לספק להם טעם, כי כל עניינם זה שאתה מקיים אותם ללא טעם, זה המצוות השניות. ואתה קיים אותם ללא טעם כי יש טעם למה לקיים דברים בלי טעם. והטעם נובע מזה שאתה מכיר תודה, מכיר את כפיפותך, את נבראותך אליהם. אני רוצה להעיר משהו מבחינת הרגישויות הרליגיוזיות, הדתיות הרחבות של היצירה הזאת. רס"ג התחיל את החיפוש הדתי שלו בעובדת בריאת העולם. הוא אומר, בעצם, כמו שאמרנו, אם אתה רוצה להוכיח את קיומו של האל, קודם כל תוכיח שהעולם נברא, ואם העולם נברא יש לו בורא. התודעה הדתית מתייצבת בפני בוראה, בבסיסה כתודעה של מתנה, gratitude, הכרת טובה. הרעיון הזה נמשך ומשולב לתוך תפיסת המצוות וטעמי המצוות של רס"ג. ובהנחה שלו, בעמדה שלו ביחס לשאלת מעמדן של המצוות השניות, חוזר רס"ג אולי לנקודת המוצא של הרגישות הדתית שלנו בעיניו, וזה היות נברא. דיברנו כאן בעצם על הדמות הראשונה של הפילוסופיה היהודית. אדם שנקט בעמדה מאוד רדיקלית, שפתר את המתח האפשרי בין תבונה להתגלות על ידי גיוסה המוחלט של התבונה אל ההתגלות. שהגיוס הזה, אגב, שוב, דבר מאוד מעניין שנצטרך תמיד לעמוד עליו. הוא משנה, זה לא רק שאתה מגייס את התבונה אל ההתגלות ועכשיו הכל בסדר.
הוא משנה את האופן שבו אתה מבין את ההתגלות. לדוגמה, כל הביטויים האנתרופומורפיים במקרא, שמתארים את ידו של האל, את פניו, וכו' וכו', הצטרכו, ולפי רס"ג, הצטרכו בפירוש אלגורי, הם אלגוריות. יש לנו עכשיו, מהרגע שאמרנו שהתבונה היא בעצם תמיכה של ההתגלות, יש לנו לחובה לפרש את ההתגלות כך שהיא תתאים לתבונה. ויש לנו בעצם מהלך שמציב יחסים בין התבונה להתגלות שמחייב פרשנות רדיקלית חדשה של תכני ההתגלות בהתאם לתבונה. רס"ג אם כך מציב נקודת פתיחה מאוד מרתקת למסע מאוד מורכב וסבוך שיגדיר את המחשבה היהודית של ימי הביניים.